שבוע טוב וחודש טוב, היום ב' באב תשפ"א, 11 ביולי 2021, אני מתכבד לפתוח את ישיבתה השבועית של הממשלה. אדוני ראש הממשלה, בבקשה. בוקר טוב וחודש טוב. אנחנו פותחים את ישיבת הממשלה החמישית שלנו, מציינים חודש ראשון לממשלת האחדות. אני מבקש להתייחס למספר סוגיות. אנחנו ממשיכים לטפל בנגיף הקורונה בישראל. מדי בוקר אני מקיים הערכת מצב בהשתתפות שר הבריאות ניצן הורוביץ, צמרת משרדו וכל גורמי המקצוע הרלוונטיים. אנחנו עוקבים מקרוב ונשארים עם אצבע על הדופק גם מה קורה בישראל, גם מה קורה במדינות אחרות, מתוך מטרה להעניק מקסימום הגנה על בריאות אזרחי ישראל עם מינימום פגיעה בשגרת החיים. רק בחודש האחרון מעל 200 אלף ישראלים יצאו להתחסן ואנחנו רואים כבר את התוצאות. אני מברך את הצעירות והצעירים שנענו לקריאתנו, התגייסו למאמץ הלאומי והתחסנו בהמוניהם. אנחנו מובילים אסטרטגיה בהירה, בלימה ושגרה. עין אחת על בריאות הציבור ובלימת הנגיף, ועין שנייה על הכלכלה ושגרת החיים. בשיקול דעת, באחריות, בשקיפות ודיאלוג עם הציבור, ובעיקר ברוגע ובשקט. השבוע אנחנו נדון בסדרה של מהלכים ברוח זאת. אנחנו כרגע בוחנים הסדרה של אירועים מרובי משתתפים כדי לצמצם מקרי הדבקה המוניים שראינו בעבר. כשהמטרה שלנו היא לא לבטל את האירועים, אלא לראות איך מסדירים את האירועים. לא רק אומרים מה לא, אלא איך כן. במקביל אנחנו נערכים יחד עם שרת החינוך לפתיחת שנת הלימודים ולחגי תשרי. אין שום סיבה להגיע לדקה ה-90 ואז לשלוף החלטות חפוזות כמו שראינו בעבר. מזה מספר שבועות אנחנו גם פועלים בתחום החיסונים. הבוקר אני שמח לבשר שאחרי שורת שיחות עם מנכ״ל פייזר אלברט בורלה, סגרנו אתמול בלילה עסקה להקדמת משלוח החיסונים הבא ל-1 באוגוסט. יחד עם הקיים זה מבטיח מרגע זה מלאי רציף של חיסונים במדינת ישראל. אני מבקש להדגיש, יש חיסונים לכולם, גם מנה ראשונה יש לנו כרגע במלאי וגם מנה שנייה שתגיע כאמור בתחילת אוגוסט. לכן מי שעוד לא התחסן, בעיקר צעירים אבל גם מבוגרים, תצאו היום להתחסן, תצאו היום להתחסן. כל אחד שמתחסן שומר גם על עצמו, גם על סבא וסבתא, וגם מאפשר למדינת ישראל להמשיך להתנהל בשגרה ללא סגרים וכולי. לכן אני מבקש תצאו להתחסן. אני רוצה להודות במיוחד לשר הבריאות ניצן הורוביץ ולמנכ״ל משרד הבריאות ולצמרת משרד הבריאות שביחד תפרנו את העסקה הזאת, וביחד גם תפרנו את העסקה הראשונה בעולם, עסקת סוואפ, עסקת חילופין בחיסוני פייזר עם דרום קוריאה. ואני גם שמח לבשר, היה עוד שלב אחד שהמתנו בדריכות שהם יבדקו את החיסונים ויאשרו שהם תקינים, אז הם אישרו, הם תקינים, ולכן אנחנו נקבל חזרה 700 אלף חיסונים בחודשים הקרובים, כאמור, כדי להבטיח רצף מלאי חיסונים בישראל. היום בישיבת הממשלה אנחנו נאשר יציאה לבחינה של הקמת מפעל חיסונים בישראל כדי לייצר לנו עצמאות חיסונית כחול לבן ללא תלות באחרים, גם במסגרת אירוע הקורונה וגם לקראת פנדמיות עתידיות. צריך להבין, הפנדמיות זה מנת חלקו של העולם מכאן ואילך, גם בעבר, אנחנו חייבים להיות ערוכים לזה. בעניין לבנון, מדינת לבנון נמצאת על סף קריסה, כמו כל המדינות שאיראן משתלטת עליהן,
והפעם אזרחי לבנון משלמים את המחיר. צריך להבין, אזרחי לבנון משלמים מחיר כבד בגלל ההשתלטות של איראן על המדינה. אנחנו עוקבים שם מקרוב אחרי המצב, גם שר הביטחון, שר החוץ, ואנחנו נמשיך להיות דרוכים. אתמול צה"ל ומשטרת ישראל תפסו אקדחים שהוברחו לישראל בשווי מיליוני שקלים, וזאת כמובן דוגמה אחת מיני רבות. אנחנו כאמור נמשיך לעקוב. לסיום, אנחנו נכנסנו לחודש אב, בו נחרבו שני הבתים הלאומיים הקודמים שלנו, בגלל שנאת חינם. בגלל שהוויכוחים הפכו להיות אישיים, רעילים, ולא לשם שמיים. בגלל שחוסר הסכמה בין קבוצות שונות הפכה להיות איבה בין כתות שונות. בפעמיים הקודמות, הממלכה היהודית לא צלחה את העשור השמיני. הפעם אנחנו נחושים לשמור על הבית הלאומי שלנו, על מדינת ישראל, לא רק לצלוח את העשור הנוכחי שהוא השמיני, אלא כוונתנו להיות פה לנצח. בשנאת חינם נחרבה ירושלים, באהבת חינם היא נבנית בעצם ימים אלה. אני רוצה להודות לכל אחת ואחד מהיושבים סביב השולחן הזה. ביחד אנחנו החזרנו את מדינת ישראל למסלול של עשייה, למסלול של שיתוף פעולה שמתפקד בציבור ומה שחשוב לו. אני גם רוצה להדגיש, אנחנו ממשלה של כל אזרחי מדינת ישראל ושל כל עם ישראל, ללא קשר למפלגות שמיוצגות בממשלה. אנחנו נמשיך לדאוג לכולם ונמשיך לייצג את כולם. תודה רבה. תודה רבה. תודה.